שלום, כאן ליונה. זה עוד סרטון הדרכה בשפה העברית עבור פנסו. היום אני אקדיש את הסרטון לטורבן פשוט ובסיסי שאפשר לעשות עם כל צעיף, אבל אני אשתמש בצעיף שנקרא New York Brights. הוא צעיף טיפה יותר צר, כמו שאתן רואות, מאשר הצעיפים הרגילים שאני משתמשת. אבל הוא מקסים, והצלחתי לעשות איתו טורבן, שזה דבר שהוא די נדיר. אני מסתבכת עם הטורבנים. אני מאוד אוהבת את הטורבנים, כי הם מאוד נוחים. הם מביאים את כל המשקל של המעצב כלפי קדימה, ולכן אחר כך לא כואב הראש, ואין בעיות שכאלה. ולכן אני מאוד אוהבת אותם, ואני משתמשת בצעיף הזה שהוא מקסים. יש בו גם כל מיני חוטים זוהרים בצבע כסף וזהב, שבאור הערב, באורות ככה, לא בשמש החזקה, אבל באורות ככה יותר עמומים, הוא נראה מאוד אקזוטי ומאוד חגיגי. אני הולכת להתחיל את העיתוף, את העטיפה הזאת עם צד אחד שהוא ממש טיפה יותר ארוך מהצד השני, אגרוף, לא יותר. כף יד באורך. ואני הולכת להתחיל מלהביא אותו במקרה הזה, מאחורה, מלמטה ואחורה, כלפי מעלה וקדימה. הולכת להביא את החלק הארוך יותר, זה טיפה יותר ארוך, הולכת להביא אותו מלפני החלק הקצר. אני מביאה אותו מלפני החלק הקצר, החלק הקצר הוא פה, ואני עושה טוויסט. עכשיו אני נותנת לחלק הקצר, להיות תלוי, משאירה אותו תלוי מקדימה, ואת החלק הארוך אני פותחת כמו מניפה, עוטפת את הראש יפה יפה, ומביאה אותו, את היד, את כל, מגיעה איתו עד אחורנית, מארגנת אותו היטב, מתוח, ומביאה אותו אחורנית, ומחזיקה אותו פה, אוספת אותו מחדש מאחורי הצבא, ומחזיקה אותו. ואת החלק הזה שנשאר תלוי, כמו שאתם אומרים, הולך כלפי צד ימין שלי, אני לא יודעת איך אתם תראו את זה בסרטון, כיוון שבסרטון אני רואה את זה בצורת מראה, זה אפילו, מצד ימין, ואני מחזירה אותו כלפי צד שמאל, מארגנת אותו, ומביאה אותו לאורך פנים. ואז, אני לוקחת את שני הקצוות, זה שהגיע מפה ואת זה שעטפתי, ואני עושה X ועוד X. ואני עושה טוויסט ועוד טוויסט. ואז נשאר לי ביד הזאת, בחלק הזה, את הפרנזי. אני מרימה את הבד, ובין הבד, בין הצעיף, לבין המעצב, אני מחביאה את הפרנזים. נשאר לי הצד השני. ולא לקבל כאב ראש, אני מביאה אותו לצד הזה, ואותו גם כן, בין הבד ובין המעצב, אני פשוט מחביאה את כל מה שנשאר לי, את כל הקצה. עכשיו, בעיקרון, זה הטורבן. אתם רואים שנשאר לי קצת מהוונדי, רואים אותו כאן? אז יש שלושה דברים שאפשר לעשות. או להשאיר אותו ככה, כמו שהוא, לפעמים הוא טיפה יותר קדימה, או טיפה יותר גלוי, ואפשר לראות יותר ממנו. או לעטוף את הראש לפני הטורבן, לפני הצעיף הזה, לעטוף אותו בצעיף שמתאים, שיש לו צבע שאתם רוצים שיבלוט, כמו צבע נגיד של אחד מה... צבעים שמופיעים בניו יורק ברייטס, או מה שאפשר לעשות זה פשוט להעלים את הוונדי, פשוט לדחוף אותו מעט כלפי מטה, לארגן טיפה את העצמות כלפי מעלה, סליחה, כלפי מעלה, לארגן טיפה את הבד, וזהו, ואז לא רואים אותו יותר, את המעצב. וזה, אני מקווה שהרגנתי אותו היטב, זה כל הטורבן. הוא מאוד פשוט, זה צד אחד, זה צד שני, ככה זה נראה מלמעלה, וזהו, אני מקווה שנהניתם,
ואם יש שאלות, אפשר לכתוב לי אותן מתחת כאן, מתחת לוידאו, ואני אשמח לענות עליהן במהרה, בכל השפות שאני יודעת, בספרדית, בעברית, באנגלית. אז שיהיה יום נעים, ולהתראות.